רגע. צלם. זה מצלם. בוא לשם, בוא. צלם, סתם. בוא לשם. לא, בוא לשם. בוא, קרמל, בוא. תרים לאוויר. לאוויר. כן, איזה צבעים יפים. יותר גבוה. די. מה, אתה חמור? אתה תפגע בי. לאוויר. די, זה כואב. וואו, אתה דפוק, פגעת בי. אמרתי לך, יש 15. זה היה הנפצים של אסה וקרמל, חלק 2.